שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון הזה של קלאש רויאל. כן, אני אעשה עוד סרטון. מצטער אם קצת נדפק לי המיקרופון בטלפון, כי אני יודע שזה קרה לי במקרה הקודם. אני לא יודע מה קורה עם זה, אני מנסה לתקן את זה, אבל מקווה שזה לא יקרה. ובוא נפתח את התיבה הזאת רק כדי שאני אוכל להרוויח תיבה מהמשחק הזה, אולי יצא משהו טוב. נראה לי לשחק 3 קרבות, אני לא ממש בטוח, אבל בוא ננסה. עליתי הרבה בכמה ימים האחרונים. וואו, רגע. אוי שיט, אוקיי, לא עבד טוב. לא, אוקיי, לא הייתה התחלה הכי טובה בעולם. יש לו אליקסיר אחד יותר, אוקיי, יש לו לא הרבה אליקסיר, אוקיי, פיירבול נשים לו. אם אתם רוצים לנסות את הדק הזאת, תנסו, תרגישו חופשי, לא יודע מה להגיד לכם כבר, לא יודע מה להגיד לכם לגבי זה. תרגישו חופשי לנסות, הכנתי אותה בעצמי. מקווה שתעבוד גם לכם. עליתי איתה הרבה, ירדתי איתה הרבה פעמים, אני כבר לא יודע מה להגיד עליה. היא לא רעה. לא רעה בכלל. אוקיי, אינפרנו. זה אינפרנו נגד בום טאוור בהגנה, זה יהיה מאוד מוזר. נראה לי אני אעשה פוש מוזר כזה, רק כדי לנסות שהוא ישים את הבום טאוור שלו. אני רואה את זה קצת עכשיו, לא יודע למה. אני אעשה ככה, רק כדי לנסות להוציא ממנו את הבום טאוור. כן, הנה, זה עבד, אוקיי. מעולה, וגם מגיע לי הפייר ספיריט למגדל, מעולה. כך עושים את זה, אוקיי, זה עבד טוב. עכשיו אני רועד. וואו, לא יודע למה אני רועד כל כך, אולי אני לחוץ, לא יודע. לא, אני לא רועד לחוץ ממש. לא יודע מה קורה לי שאני רועד כל כך. אוי, אוקיי, זה עשה זאפ טוב. אני אחכה שהמיינר הזה ייעלם. אז עכשיו אני אעשה משהו נורא מסוכן וקצת מוזר. אוקיי, עכשיו את זה. ואת זה. מקווה שאין לו בום טאוור. אוקיי. קדימה, מקחת. אוקיי, לא רע. אוי, לא, איזה טעות. זה היה נוראי. זה היה פשוט איך להיות נוראי בקלאש רויאל. אוי, לא, פשוט אוי, לא. אבל, אוקיי. אבל קרי מכה אחת על המגדל, שום דבר טוב ממש. אני אשים פיירבול, שאני כבר לא, פיירבול כזה שאומר, אני לא יודע מה אני עושה, תעזרו לי. אוקיי, עכשיו את זה פה. חמש, וואי, המשחק הזה נגמר כבר. אוקיי, נעשה לו good game well played. וננסה לנצח את המשחק הבא. עליתי הרבה לאחרונה, ולא יפתיע אותי אם אני ארד קצת. אבל אני כן קצת אתעצבן מזה, אני לא אגיד לכם, אני לא אשקר. אני לוקח הפסדים מאוד קשה לפעמים במשחק הזה. לא הפסד אחד, אבל אם אני מפסיד כמה פעמים ברצף, אוקיי. אוקיי, בעצם זה יצא, יש לו הרבה יותר אליקסיר ממני, אז אם הוא שם עכשיו רוג ריידר, אוקיי, אני אהיה בסדר אחרי הכל. אוקיי. אני יכול לעשות לו פוש מהיר, אני לא אעשה את זה. אוקיי, יש לו אליקסיר קולקטור ולי אין כלום כרגע. אוקיי, היה לי קצת יותר אליקסיר ממנו. אמור להיות לנו בערך אותו אליקסיר. איזה קנון גרוע זה היה. זה היה קנון נוראי. לא, אוקיי, זה היה נוראי, אל תעשו את זה אף פעם. עכשיו יש לו הרבה יותר אליקסיר ממני. שיט. כל כך לחוץ מזה עכשיו. עכשיו אני באמת נראה לי רועד בגלל שהמשחק מלחיץ אותי. שימו את הגובלין בר על הקולקטור. גובלין אחד שרד. והטלפון של הבית מצלצל.
אוי. אני אענה לזה בקרוב. בקרוב. אוקיי. לא יודע למה אני כל כך לחוץ מהמשחק הזה, אבל אני כן לחוץ מהמשחק. הזמן הכי גרוע. מה שאפשר לעשות אבל... אוי לא, לא, אוקיי, בעצם היה דאבל אליקסיר בדיוק. מעולה. טלפון של הבית, מה הפעם? אוקיי. כל זה בשביל שפייר... שלום לך. אני לא אעשה לזה פיירבול כי זה יהיה מאוד מסוכן. אני אעשה פיירבול רק כשהם יגיעו כאן. כן, אוקיי, זה היה טוב. לא, איך הוא הגיע? איך המידע שלי הגיע כל כך נמוך? לא מאמין. איך זה קרה? אני לא מבין איך זה קרה. כן, יש! מה זה היה? אני לא יודע. אבל... אוקיי, זה המעולה. לא יודע מה קרה אפילו. זה משחק מאוד מאוד לחוץ כרגע. וואו, עשיתי לו הרבה דמג' על המגדל. אם זה ימשיך ככה, אם אני אמשיך ללחוץ עליו ככה, אני חושב שיש לי סיכוי טוב לנצח את זה. אפילו שאין לי הרבה זמן ואני לא באמת חושב שאני אנצח את המשחק הזה. אוקיי, אני צריך לעשות 1, 2, 3. זופ. אוקיי. וואו, טלפון נורא מעצבן אותי. טוב. טוב, אני אחזור. אני אחזור בקרוב. אוקיי, אז חזרתי. ועכשיו הטלפון מצלצל עוד פעם, לעזאזל. אני אחזור בקרוב. אוקיי, אז חזרתי. עוד פעם. אוקיי, זה היה נוראי. אבל עניתי לטלפון. אוקיי, אז אני אעשה פייר ספיריטס הוג ריידר. אני ממליץ לעשות פושים של הוג ריידר בהתחלה, כי הרבה פעמים זה תופס אנשים כשהם ממש לא מוכנים לזה. מה שמעולה כמובן. אוקיי, אני אעשה לזה... זה בטח לא היה רעיון. מה? בסדר. מה קרה למיטה שלך? לילה. סדרת שדה. טוב. יופי. חזרה למשחק. אוקיי. לא, הייתי בטוח שיש... לא. איזה טעות. זה למה אף אחד לא אוהב טעויות. כי... וואו, כמה טעויות אני עושה. קשה להקליט ולשחק. קשה. פאק, זה ממש קשה. לא יודע למה אני מאשים את זה על ההקלטה, אבל זה באמת קשה לי לשחק עכשיו, לא יודע למה, כנראה בגלל ההקלטה. מתי ברבריה... מה? הם אפילו... הם רק לבל 9, מה קורה פה? מה זה קורה פה?
אוקיי, המשחק הזה נורא מבלבל אותי כרגע, כי אני די בטוח שדברים לא אמורים ללכת ככה. אם שמים ברבריאנס קרוב למגדל, זה אוגריידר אמור לתת מכה אחת. לא אמור לגמרי לצאת מעניין שלא יצטרכו אותו. לא קולט מה קורה במשחק הזה, אבל זה לא טוב. וואי. רק ולקירי זה לא באמת, זה לא ממש קאונטר טוב, אבל... טוב, זו. יש. אוקיי, הוא שיחק יותר מדי, אבל זה לא ישנה לו כבר. הוא כמעט ניצח כבר, אלא אם כן אני באמת אעשה משהו מעולה. אבל לא נראה כאילו זה עומד לקרות עכשיו. אוי, שיט. המשחק הזה לא הולך טוב בכלל. יש? האם יכול להיות? לא. יואו. מה הולך פה? זה אחד המשחקים הכי מבלבלים שהיו לי פה. אני לא מבין מה הולך פה. אני בכלל לא מבין מה הולך פה. מה קורה כאן? מה קורה כאן? רגע, מה קרה? מה? רגע. לא. אוקיי. עכשיו הוא נראה לי ילך רק על השאלה. כן, אוקיי. אז אם הוא לא יעשה כלום, ניצחתי. נראה לי. לא. אוקיי, עכשיו אני צריך לשחק דיפנס מעולה. מה שלא יקרה. נו באמת. איך אני שונא שגומרים אותי ככה. יש לי די הרבה טרופי, זה לא יודע... יש לו דווקא רמות בסדר. אני רוצה לראות עם מה הוא שיחק. יש לו רמות קצת יותר גבוהות ממני. יש לו רמות גבוהות יותר ממני ברירים. אבל... לא יודע מה קרה שם. קרו הרבה דברים שאני די בטוח שלא היו אמורים לקרות, אבל... לא משנה. אני אשחק. אני כן רוצה לנצח, אבל אם אני לא אנצח במשחק הזה, אני נראה לי פשוט יפסיק את ההקלטה. אוקיי, שהם הגיעו למגדל. אוקיי, זה היה הרבה דמג' על ההתחלה עכשיו. אוקיי. זאפ. יש. לא, אתה לא רציני. לא, איך אני שונא את הפרינסס ברמות האלה, היא כל כך טובה. אבל יש. כן. אוקיי, ספיר גובלינס. המשחק הזה נהיה קשה מיום ליום. קשה יותר מיום ליום. נראה לי אני אעשה... כן, אוקיי, יופי. הלך טוב. לא הולך טוב בכלל. אני לא מכיר את המילה טוב. מה הולך פה? מה קורה פה? אני ממש לא מבין מה הולך בהקלטה הזאת. ממש לא. זה כל כך מוזר פשוט. הוא לא משתמש בדברים שטובים נגד האוגריידר שלי. וויזרד, אוקיי, יופי. עכשיו זה אמור להיות המגדל שלו, זהו. ככה הלך מגדלו, ביי. כן. איי. נראה לי שמה שאני עומד לעשות תהיה... לא! נו. מה הולך פה? מה קורה כאן? מה לעזאזל קורה כאן? זה כל כך מוזר וכל... נו באמת.
יום אחד המשחק החליט שהוא צריך להשתגע. אני כבר ממש לא יודע מה קורה כאן. מה? קלאש רויאל שבור לגמרי, אין לי כבר מה להגיד. טוב, בכל מקרה אני מקווה שנהנתם ואני אראה אתכם בפעם הבאה. ביי.